אדוני רואי, לא ארכסה, פינות דשא ירביצני, ימי מנוחות ינהלני. נפשי ישובב, ינחני למעגלי צדק, למען שמו. גם כי ילך בגיץ המוות, לא ירחה, כי אתה עמדי. שבתך ומשנתך, המה ינחמוני. תערוך לפני שולחן, נגד צהורי, תשנת בשמן ראשי, כוסי ובים. אך טוב וחסד ירדפוני כל ימי חיי, ושבתי בבית אדוני.